שלום וברכה מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת דברים. ופרשתנו, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל, ולבן וחצרות ודי זהב. על המילים ודי זהב מסביר המדרש, ובמקום חוזר על כך רש"י הקדוש, שאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני יודע שהאשמתם של עם ישראל בכך שעשו את עגל הזהב הייתה בגלל שהבאתי להם הרבה מאוד זהב עד אשר אמרו די. במילים אחרות, העושר הוא זה שגורם לאנשים נחתו. העושר הוא זה שגורם לאדם לקיים בעצמו את הכתוב, וישמן ישורון ויבעט. ולכן כביכול דן משה רבנו את עם ישראל תוך כדי תוכחה גם לכף זכות ואומר להם, נכון שביצעתם את הפשע היום והנורא של עגל הזהב, אך במקביל אני גם יודע מה גרם לכך. הזהב הגדול, הרב, אותו קיבלתם מהקדוש ברוך הוא זה שהוביל אתכם לפשע הזה. אז מה זאת אומרת? לא ניתן להיות לעולם עשיר צדיק? לא ניתן להיות בעל נכסים ולמרות זאת מאמין בקדוש ברוך הוא? וכסף הרביתי להם וזהב עשו לבעל. מה זה הרביתי להם? כאשר הקדוש ברוך הוא מעניק לך מתנה ואתה מרגיש שהמתנה היא שלך ואתה הוא זה שהכסף והזהב שייכים לו, אתה בבעיה חמורה. כי בכזה מצב מקוים בך וישמן ישורון ויבעט. כי אתה שמנת, עליך נאמר שמנת, אבית, כסית. לעומת זאת כאשר אתה יודע שגם כאשר הכסף והזהב והנכסים מקיפים אותך, הם אינם שייכים לך, אלא אתה בסך הכל אותו אחד שאחראי על ידי הקדוש ברוך הוא למימוש המטרות שלו, באותו רגע אתה יודע להבדיל בין כסף וזהב שלא שייכים לך, אלא נמצאים בידך כפיקדון, על דעת להשתמש בהם בצורה נבונה ונכונה. אם אתה רוצה להיות עשיר גדול, ויש בכך ברכה, ורבותינו לימדו אותנו שאחד משלושת הדברים שמיעוטן יפה ורובן קשה הוא עושר, כי להיות עשיר קטן עם 5 עד 10 מיליון דולר זה בסדר גמור, רק שמעבר לזה יכול קצת לסחרר אותך, זה אומר שאתה אמור מראש לבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי את הפיקדון שידע להשתמש בו נכון, ובצורה כזו תזכה להיות גם עשיר גדול וגם מאמין גדול, שילוב אמיתי של אדם שלא מקוימים בו הפסוקים השליליים הללו. ברכת שבת שלום וברכה ממנו מכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.